לא התחנה של אבא.
זוק. Ladies and gentlemen, station Freckmindek. Have a good afternoon. Thank you. Change to green, see you. אנחנו יודעים עכשיו מי, איך קוראים להר הזה? לכיוון צוק. שלום דודי. שלום. אנחנו על הרכבל עכשיו. הנה, עושים פה כל מיני משחקים שם. עשו לנו ממש לונה פארק פה. ממש הכל כל כך יפה פה. איזה יופי של צמחייה יש למטה. אנחנו בגן עדן. מעניין כמה זמן לוקח לעשות את ההייקינג הזה עד למעלה. עניין של שעות. זה נראה לי יומיים. לא, לא, זה כמה שעות. 2200 גובה ליום אחד? לא. יש מי שעושה את זה ברגל. תלוי, יש מתחנה מסוימת מחליטים לעשות. בטח יש צימרים בדרכים בין לבין. למרות שלא נראים מצוידים עם תיקים גדולים. איזה שבילים. כן. נעשה את זה בחורף. תחנות, תחנות. בשלג. הייתי פה. בשלג? בשלג, כן. עשית הייקינג? לא, לא פה. הייקינג, אני תמיד באינטרנט. איזה אגם. הפלורים, זה לא אגמים. תראי כמה אין תיירים, כי הכל ריק. נגמר החופש. לאן הוא התחיל? Thank you.
עשינו הפסקה ואנחנו יורדים עוד פעם, אבל במהירות הוא יוריד אותנו. אם אמרתי לך שלא שווה לבוא לשוויץ, אז ממש טעיתי. שוויץ שווה. ומי המדריך הכי טוב? דודיש. את מלווה אותי? אני מלווה אותך. דרך לא נגמרת, חשבתי מקודם שזה הסוף. אוי, מה אני עושה?
es ist ihr gekommen. Ja? Doch, Gott, essen. Das ist egal, es ist ihr gekommen. Mama. סירחון יוצא. אוי, נו, זז קצת.
גבר גבר על פק הרע, כיסא הגלגלים נבהל. בא ישר לשמור על הנקבות. זה החום שמזקיף את ראשו עכשיו. היא מפחדת מהזכר. די גבר גבר, זו הפחדני. Mach du mich jetzt los? Wir gehen noch wieder beim nächsten Haus hin. Das ist eine Brust, ja. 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 Ich kann aber nicht laufen. Ja. חיים טובים, יש להם אמצעים שם בתוך הבפנים, בתוך המים. יאללה שייצאו.
מדיטציה מימית.